של ביחס הזהב תפתור כבר את השיער. נמנית. אני חושב שבהנחיות בשנה הבאה אנחנו צריכים לרשום שצריך להסתפר. מתמודדים עם שיער ארוך. כן, מתמודדות עם סדרות. איך הן מתמודדות עם סדרות? כנראה שאתה מתמודד ניסיון מילי או משהו. לא מכלה. סדרון ניסיון. קוקו, אתה דרוש. אתה זה גדל עם מה, הייתם קוקו. תודה. בסדר? אוקיי. אחלה. אוקיי, ניר להב, בבקשה. תודה רבה. זהו, עכשיו אני מוכן. אז לא נורא, זה בטח עקום עליי וכל מיני דברים כאלה, אבל האמת שזה קשור למה שאני רוצה לדבר. אני רוצה היום לדבר איתכם על אי סדר, או אנטרופיה באנגלית. אתם, האם פעם תהיתם למה בעצם כל כך קשה לסדר, אבל כל כך קל לבלגן? אני בתור ילד תהיתי על זה הרבה פעמים. כי אני הייתי מאוד מבולגן, אהבתי לבלגן את החדר שלי, אבל אחר כך לסדר אותו, לא יודע אם זה כבר היה משהו אחר. אז השאלה, למה בעצם כל כך קל לבלגן? התשובה קשורה למתאר האוויר הזה. אבל קודם כל, השאלה מה זה בכלל אי-סדר. אז אם אני הייתי מסודר, הייתי מסדר את הגרביים שלי לפי צבעים, כל צבע ומגירה אחרת. ואז ככה יש לי מצב של סדר, אני יודע בדיוק כל צבע איפה הוא נמצא. אבל בגלל שאני בן אדם לא מסודר, מה שהיה קורה הוא שלאט לאט הצבעים היו מתבלגנים, כן? הדברים היו מתערבבים, עד שלא הייתי יודע איזה צבע נמצא באיזה מגירה בעצם. עכשיו, לדבר כזה שיש לנו כמה דברים שהם מתערבבים ואני לא יכול להבדיל ביניהם יותר, לזה אנחנו קוראים אי סדר. מסתבר שהטבע ואני די דומים, שנינו עצלנים. אז גם בטבע, אם אנחנו ניקח איזשהו מצב מסודר, עם הזמן אנחנו נראה אותו הופך למצב לא מסודר. למשל, שימו לב לזה. מצטער לשופטים, אבל גם לכם קצת, כן? עכשיו, מה קורה עכשיו? יש לי פה ריח מאוד מאוד חזק מהמתאר האוויר הזה, כן? עכשיו, הריח נמצא לידי. זה מצב של סדר, אני יודע בדיוק איפה נמצא הריח ואיפה שאר האוויר בחדר. אבל לאט לאט, כל הריח הזה מתערבב עם האוויר הרגיל, וכמו עם הגרביים בדיוק, האי סדר יעלה, עד שבסוף גם האחרונים שלה יריחו את הריח של מתאר האוויר. אז ככה אנחנו רואים איך הטבע, אני רואה שזה כבר הגיע לשם לסוף, יפה. אז ככה אנחנו רואים שגם הטבע מעלה את אי הסדר, עד שהוא יגיע לאי סדר המקסימלי. ובגלל זה דרך אגב, כשאמא שלי הייתה אומרת לי בתור ילד, ניר, צודק כמו את החדר, הייתי אומר לה, עזבי, אני לא נלחם בטבע, הטבע ואני שנינו אוהבים אי סדר מקסימלי. הבעיה, העניין הוא אבל, שאפשר להבין מפה משהו מאוד חשוב, לא רק תירוץ לעצלנים. והדבר החשוב הוא שהפיזיקה מפתיעה אותנו, ואומרת, זה לא חייב להיות ככה. למרות שבדרך כלל אי הסדר עולה, לפעמים יכול להיות שאי הסדר דווקא ירד. ואז למשל, גז עם ריח יחזור חזרה לתוך מתאר האוויר. או לדוגמה אחרת, אם ניקח כוס ונפיל אותה, בדרך כלל אנחנו רגילים שהכוס תישבר לרסיסים. וככה היא תעבור ממצב מסודר למצב לא מסודר. אבל יכול להיות, מצב הפוך, יכול להיות שמי השברים, הופ, יתאחר לנו פתאום כוס חדשה. אז בואו נבדוק אם הפיזיקה צודקת, כי זה נשמע מאוד מוזר. בואו נראה, אני אעשה ניסוי עכשיו, אנחנו נפיל את הכוס הזאת ונראה אם היא תישבר. אוקיי? מוכנים? אוקיי. אז כמו שמישהו שם אמר, היא לא נשברה, אבל לא בגלל שהיא הסדר נגמר, אלא בגלל שזה מפלסטיק. לא רציתי להתחיל את הטופ פה, אתם יודעים, זה הרבה עבודה. אבל אתם מוזמנים הביתה, לעשות את זה ולראות מה יקרה.